ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מעל גבעה אחת רמה מרחק מה מן הים הגדול. היום נגיש לכם את חלקו השני של ערב מספרי הסיפורים לכבודו של הרב לאו. הרב ישראל לאו הוא רבה הראשי של מדינת ישראל ואיש רב פעלים, ואחד הדברים היפים באיש הזה שהוא יודע להיות אדם הרואה את ענייניו של האחר, ויצאו לי הרבה פעמים מקרים לראות את זה ממש קורה. והוא מזכיר לי סיפור על יום אחד מגיע אל הרבי בחור כזה נראה מזה רעב מסכן, והשעה היא שעה מאוחרת של יום שישי, עוד מעט נכנסת השבת, והנה הבחור נכנס ואומר, רבי, אני צריך כמה מאות בשביל לקנות לחם, חלה, משהו לשבת, קצת דין לשבת. מסתכל הרבי ואומר לו, תשמע, אני מאוד מצטער, אבל אתה בא בשעה כל כך מאוחרת, הכסף לא נמצא כבר ואני כבר הפקדתי את הכל לכבוד השבת, אבל אתה יודע מה? אני עומד להדליק נרות פה, קח את הפמוטים האלה ולך, תעשה, תמשכן אותם, וביום ראשון נשלם. נותן לו את הפמוטים, יוצא האברך לחצר הרב, ועם הפמוטים, בשעה שמגיעים כל אנשי החצר והאברכים האחרים ותלמידיו של הרב, ותופסים אותו עם הפמוטים וצועקים עליו גנב וכמעט עושים בו שפטים. והרבי יוצא ושומע את הרעש ואומר, מה אתם עושים? מה אתם עושים? אז הוא אומר לו, רבי, עכשיו אנחנו תפסנו גנב. הוא עזב את הבית שלך עם הפמוטים. מסתכל הרבי ואומר, לא, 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 תעזבו אותו. אני נתתי לו את הפמוטים. הוא הולך לעשות שבת. הוא הולך למשכן את הפמוטים, אני נתתי לו. מסתכלים עליו ואומרים לו, מה זה? אתה נתת לו? כן, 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 תנו לו ללכת. והנה הוא לוקח את הפמוטים והולך. מסתכלים האברכים על הרבי ואומרים לו, רבי, מה עשית? מה עשית? אתה יודע? האיש הזה הוא מנובל. הוא נבל בן נבל. הוא אדם שעושה עבירות, הוא אדם עשיר כקורח, ויש לו כל כך הרבה כסף, והוא עושה את עצמו עני כל כך. אומר להם הרבי, מה? הוא לא עני? אומרים לו, לא. לא רק שהוא לא עני, הוא עשיר. והוא מנצל את האחרים ואת תמימותם של האחרים. וחייך הרבי, מסתכלים האברכים אחד על השני ואומרים, רבי, למה אתה מחייך? הוא אומר, למה אני מחייך? שימחתם אותי. תודה לאל. פחות עני אחד בישראל. ואני מספר לכם את הסיפור הזה היום, כי זה תמיד מזכיר לי את הפתרונות שמוצא הרב לאו להרבה מאוד בעיות. הוא יודע באיזשהו מקום לגשת לעניין, ואנחנו שמחים לערוך את הערב לכבודו של האיש שכתב את הספר הזה, והחיוך הזה שעל פניו של אותו ילד שאתם רואים כאן בתמונה, לא מש מפניו של האדם, גם עם הזקן העטור על פניו, אותו חיוך, אותו ילד, עם עבר מאוד מאוד דרמטי. גבירותיי ורבותיי, הרב לאו וחברים המספרים איתו. בבקשה. השנים הם שנות ה-50, ישראל, ואתה נמצא במצב שבעצם ילד שעוד רק לומד את השפה. מצד שני, יש לך את כל הטראומות שבן אדם נורמלי לא היה יכול לעמוד בהם. ואתה מסתובב בין הילדים הישראלים, הסברס, הקוצניים מבחוץ, שגידלו קוצים על מנת לשמור על התוך המתוק הזה, ויש לך חבר אחד. איך מרגיש ילד כזה בשנות ה-50 של אותם הימים בישראל?
היה עוד בשנות ה-40 למעשה, בסוף ה-40. זאביק, זאב ליכטשטיין היה שמו, אביו היה גבאי בית הכנסת המרכזי בקריית מוצקין, בעל תפילה יפה. לזאב היה, אני מניח גם היום, קול מקסים. כולנו קינינו בו, אני לפחות, כשהוא מכל בני עקיבא היה מדליק את הנרות של חנוכה בנשף חנוכה, הוא זכה בכבוד להדלקת הנרות. היה לו קול נפלא, גם ילד יפה תואר היה, ואני ראיתי אותו גיבור ילדות שלי. מה שכן, לא נתתי אמון באנשים אז, כמו היום בדיוק הפוך. לא האמנתי באנשים. אני גם הרגשתי די מאוכזב, למען האמת. תחשבו רגע על מה ששמעתם עד עכשיו. הבטיחו לי עולם ומלואו, נפתלי, אחי, אנחנו הולכים לארץ ישראל. בשבילי זה לא אמר כלום. לא ידעתי מילה עברית, כאמור לו, אלף בן. פיודור רצה לקחת אותי לרוסיה. והיא סיפר לי ניסים ונפלאות. והוא ידע לרכב על סוס, משהו. היה רופא פריזאי, חסוך ילדים. היה איתנו כקומוניסט, לא יהודי, במחנה, בבוכנוולד. בסוף המלחמה הוא אמר, יש לו קליניקה, יש לו בית מפואר בפריז, הוא חוזר לכל מה שהיה לו, היות שאין לו ילדים, הוא רוצה לאמץ אותי, אין לך אבא, אין לך אמא, ניסה לשכנע את נפתלי אחי לוותר עליי, לטובתו. אגב, נפתלי בשנות ה-50 המאוחרות, הגיע פעם למטרו בפריז, מישהו קורא בשמו, אתה לאו, בוא אחריי, ונכנס, הכניס אותו לבית שלו, זה היה אותו רופא, הוא לא ידע שיפגשו במטרו, אחרי שנים, ובכניסה לבית, וילה, יש תמונה מהרצפה עד לתקרה, תמונה שלי מבוכנוולד, אולי התמונה הזאת עם הרובה. הוא חי מכל החוויה של השואה את הזיכרון של הילד הזה. אני הלכתי כמובן עם אחי, לא התפתיתי אחרי כל הפיתויים האלה. בעקוי עצמה, מחנה הכשרה שלנו, כולם אמרו להישאר בצרפת או להגר לאמריקה, כי בפלסטינה יש שכנים לא טובים, ואין פרנסה, ואין אוכל. לא רוצה להגיד שמות של אישים מאוד מפורסמים שנשארו שם. יצאו איתנו, השתחררו איתנו ולא עלו איתנו. כל אחד יש לו את הכבוד שלו ואת הזכויות שלו. אני באתי הנה, אני עומד על סיפון האונייה המטרוע מול הר הכרמל, אחי הולך לחפש את הסק של המטלטלין שלנו, ואז עומד על ידי מישהו, לא חשוב, טמבל, טמבל ממש. כי אני שואל אותו, מה זה האנשים האלה עם השרבל, זה כאלה מכנסיים רחבים, כמו סק, היו פועלים ערבים בנמל חיפה, שהיו להם כאלה מכנסיים מתרחבות. האידיוט הזה אומר לי, לולק, לא ידעת, לא סיפרו לך, אמרת לא. זה ערבים, זה לא יהודים. הם גונבים ילדים, מחביאים אותם בסק הזה, עד שמוכרים אותם בשוק העבדים. נפתלי חזר עם הסק שלנו, אמרתי, אני לא יורד. אחרי זה באה הרכבת, אמרתי, אני לא עולה. ואז אני מוצא גדרי תאי, ואז הוא לוקח אותי לכפר עציון, פרעושים. איפה שלחת? לי לא היה בתחילה אמון באנשים, כי פחדתי. אצלי מצלימה בימים הראשונים הייתה סוג של כלי ירי. ירי. מסתכלים בעין אחת, מביטים דרך איזושהי עדשה, ועוד מעט הוא לוחץ. כל מצלימה הפשוטה ביותר, ולא היו אחרות אלא פשוטות ביותר, בשבילי הייתה איום על חיי. לתת אמון עד שהדודה שכנעה אותי ללכת עם זאב יד ביד. לבני עקיבא שהיה בקריית שמואל, שכונה דתית, לעבור את פסי הרכבת חיפה נהריה. לידינו היה מחנה של הבריטי, צבא בריטי מאיי סיישל. הביאו את החיילים. ואוסטרלים גם. אחר כך היו אוסטרלים, קיבלנו בולים משולשים מהם. זה לא היה פשוט להתרגל לילדים. זה לקח לי זמן לתת אמון. אני זוכר שהיה לנו יגאל קרפר, היום נשמע יגאל ערד, גר בבית של הדוד ברחוב רנס 21, הוא היה גר ברנס 19,
הוא שיחק איתי עם כדור מסירות הלוך חזור, והחזיר לי את הכדור. אז אני ניגשתי אליו בן גילי, אבל הייתי פספוס כזה, עמדתי על בהונות אצבעותיי, הוא מזכיר לי את זה, ונתתי לו צביטה בלחי, כאילו אני הדוד הזקן, הוא ילד, ולדוד אמרתי עליו, כי הוא לא הבין מה שאני אומר, הוא ילד טוב. אני מוסר לו כדור, הוא גם מחזיר, הוא ילד טוב. שזכה גודו ברגו, הכל טוב, הכל בסדר, ואני נתתי לו צביטה בלחי, היגל הזה מבוגר ממני בשנה. זה היה היחס שלי בימים הראשונים, בתקופה הראשונה. ואתה עכשיו כבר מתחיל להיות בחור, מה שנקרא, והנה אתה מגלה שאתה יכול להחליט עכשיו על חייך. איך זה שאתה מחליט דווקא אחרי הכל, ואחרי מה שיש לך אח בגוש עציון עם כל העניינים שלו, ואח השני שבוחר להיות חילוני, אתה בוחר לעצמך את הדרך הזאת של להיות, לכיוון הזה של פעם להיות רב? אתה ידעת שאתה תהיה פעם רב? שיקו עצמו מוסמך לרבנות. הוא כבר פרסם 3 ספרים, עכשיו ספר רביעי ביהדות. החיים והחוסן, העוז והענווה, האמת והשלום. תלמיד חכם. הוא צנוע, הוא לא מספר את זה, אני מספר. נפתלי, באותה תקופה שעלינו, הלך לישיבה, ישיבת לום שבפתח תקווה. ממנה נבנתה ישיבת פונוביץ' בבני ברק. הרב כהנמן, ראש ישיבת פונוביץ', קיבל 7 בחורים, תרומה, מהישיבה בפתח תקווה, ומגיד שיעור בשם הרב שח, ומשגיח בשם רבל דושניצר, רבה בגרוסברד, וכך נפתחה הישיבה הגדולה ביותר עלי בארץ, מפתח תקווה בא למד נפתלי. אני גדלתי בקריית מוצקין, בבית ספר מזרחי שהיה בקריית שמואל, לא היה משהו אחר, וכי הגעתי לבר מצווה, בדיוק באותו שבוע נסתיימה תקופת לימודיי ביסודי, אז קראו לזה עממי, והיינו צריכים להחליט לאן הולכים. קיבלתי סטיפנדיה למדרשיית נועם, עליית הנוער דאגה לי. אבל נפתלי אמר, יש הרב ריינר מישיבת כל תורה, חבר של שיקו היה, זכר צדיק לברכה, תלמיד של אבא, מפרשוב, עוד לפני פיוטיקו, והוא אומר, הורידוהו אליי ואשימה עיני עליו, אני רוצה לעזור, זו צוואה של מורי ורבי הרב משה חיים לאו, שהשושלת לא תנותק. ואבא בפרידה שלו מנפתלי אמר, תולק, תשמור על לולק, ותבטיח דרכו שהשרשרת של 37 דורות של רבנים, למעלה מ1,000 שנות רבנות בכל אירופה, מתחילה ממהרם פדובה, שהשושלת הזאת, דרכו אם יישאר בחיים, תימשך. הרב ריינר עזר לי, ועליתי בגיל 13 וחודשיים לירושלים, לישיבת כל תורה, שם הוא לימד, ושם הכרתי את גדול הרבנים, הרב שלמה זלמן אוירבך, ו-45 שנה הייתי קשור אליו, זה היה רבי בחיים, וזה עזר לי להחליט לאן פניי מועדות, להמשיך את מה שלקחו מאבא בגיל 50, ולהראות לכל שונאינו, לא תוכלו לנו. לא תוכלו לנו. והיא, האמונה הזאת, היא שעמדה לאבותינו ולנו, עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לא רק שאנחנו פיזית שרדנו, גם רוחנית המנורה הזאת ממשיכה להאיר. דוד, מה יש לך להגיד על זה? כן, בהחלט. דוד, מה יש לך להגיד על זה? אני הייתי מבקש אולי לציין, כולם מכירים את אבא הרב לאו, הנואם המפורסם, הדובר בכל אירוע, אבל דווקא בשתי הנקודות הללו שאזכיר, נדמה לי שהשתיקה אצלו דיברה יותר, מתקשר בדיוק למה שאבא אמר עכשיו. השתיקה הראשונה הייתה לפני למעלה מ-20 שנה, לפני 23 שנים אני בישיבה, מקבל טלפון, אומרים לי שיש, קוראים לי לטלפון הציבורי. אני מגיע, מרים את השפופרת,
אני מצליח לשמוע את אבא רק אומר את ההברה הראשונה בשם שלי, לא יותר מזה, ואני, אבא? הוא אומר לי, כן, הכל בסדר, הוא לא עונה. ואני לרגע מתחיל לדאוג, עומד עם הטלפון ביד, אבא? לקח לו כמה שניות טובות עד שהוא אמר לי שנולדה לו נכדה. זה היה הטלפון. אז כשמדברים, כשאבא הזכיר עכשיו המשכיות, נדמה לי שהשתיקה הזאת שלו, שהוא לא הצליח אפילו לבטא את זה, זה היה הרבה מאוד. אבל הייתה פעם נוספת של שתיקה, לפני 17 שנים, אבא עם נפתלי החליט לקחת אותנו הילדים לסיור בפולין, לראות את היהדות שהייתה, ואת המעט לגעת בנקודות שהם עברו. והגענו ביום הראשון לוורשה, נפתלי המדריך, גם מבוגר מאבא, גם דובר את השפה, הוא מכיר היטב את המקום. ואבא, כשאנחנו הולכים ביום הראשון בוורשה, בבית הגדול, בית אלמין ענק, שהוא כשלעצמו ימים אפשר להיות בו וללמוד, אבא עוד קצת מדבר, אבל בשעות הערב, כשהגענו למלון בוורשה, לאט לאט שמתי לב שהוא כבר הפסיק להגיב, הוא יותר, יחד עם כולנו, מקשיב לנפתלי. אנחנו בעינינו, גם נסיעה משפחתית, כשלעצמה היא חוויה, אווירה, הצטרפו אלינו עוד כמה יהודים נחמדים, והייתה לנו גם קבוצה נעימה וגם מניין בכל מקום. ואנחנו למחרת בבוקר נוסעים מוורשה לפיוטריקוב, עיר לידתו של אבא, עיר שמרגע לידתנו אנחנו שמענו את המילה הזאת פיוטריקוב, ביטוי שממש גדלנו עליו. ואני לא אשכח, אנחנו יורדים עם האוטובוס, יורדים ומגיעים לפתח בית הכנסת הגדול ולידו בית המדרש, מקום שאבא, ברית המילה של אבא הייתה בו, מקום שחיפשנו כולנו את לוחות הברית שמצוירות היו מעל ארון הקודש, והגרמנים ירו עליהן כדי לנפץ את הסמל היהודי, והיום הפולנים באותו מבנה גבוה, באותו מבנה משתמשים כספרייה בעלת שתי קומות, עולים לקומה השנייה ואז נמצאים באותו מפלס עם לוחות הברית. ואני שם לב שאבא, בניגוד להרגלו, פתאום מכניס יד לכיס, והולך אחרינו בשקט, עם יד בכיס הלא חזור ולא מוציא מילה. פשוט מסתובב כך, הלוך חזור, אנחנו הולכים לבית הכנסת, לבית המדרש, רחוב ירוזלמסקה, מחפשים את הבית שאבא נולד בו, מחפשים, רואים את בית העלמין, חלקת רבני פיוטריקוב, אלו שזכו להיקבר במקום, בניגוד לסבא שלנו, שלא זכינו למקום קבורה בטרבלינקה. אנחנו ממשיכים שם במקום לראות את תלמוד התורה, מחייכים שלו לא היה קורה כלום, אז אולי עוד היינו לומדים כאן. אבא לא מדבר, עם יד בכיס הלא חזור, אנחנו עולים לאוטובוס, ממשיכים את אותה הנסיעה, ואני שם לב שאבא פשוט שותק. היום השלישי אנחנו מגיעים לטרבלינקה, שוב אבא בקושי מדבר, וזה מפריע לי. זו כבר שתיקה שצועקת, ואני אומר לאחי, לאחיותיי, אני אומר להם מסביב, תסתכלו, בואו ננסה, ואנחנו בדרך מנסים קצת לדובב את אבא, הוא עונה לנו תשובות קצרות, לא מדבר יותר מדי. ואז אנחנו מגיעים ביום הרביעי, אחרי לובלין, מגיעים למיידנק, ונעמדים במיידנק, נעמדים לא ליד הר האפר, עוד לפני כן, ליד תאי הגזים והמסרפות. שם אני כבר לא יכולתי לסבול את השתיקה הזו. ואמרתי לו, אבא, מה אתה חושב עכשיו? אתה מוכן להגיד לי בקול עכשיו מה מתרוצץ לך בראש? ואז אבא אומר, תראה, היו פעם שני גדולי ההומור היהודי בפולין, ג'יגן ושום אחר. והם בפולין היו מוכרים, מי לא ידע את השם הזה? וגם הם, לתוך הקלחת של חורבן יהדות אירופה, גם הם נכנסו ושרדו שניהם. והנה בלודג' העיר הגדולה, אליה מתקבצים פליטים מערים רבות, והנה לשם מגיעים ג'יגן ושום אחר, שני הגדולים הללו, ובין הפליטים נפוץ השמועה שהם חיים, הם כאן. ג'יגן ושום אחר איתנו, וחייבים קצת בשביל ההרגשה, להרגיש שאנחנו
חוזרים אל העולם, חייבים הופעה, ומנסים, מדברים איתם, משכנעים אותם, יש, הם מסכימים לעלות על הבמה, ולהופיע ולתת משהו מעט אל הקהל שייאסף. ואז המודעות יוצאות, לא היה מקום באולם, גם לא היה מקום, לא ישיבה, לא עמידה, הדלתות, כולם הגיעו, כל הפליטים הגיעו לערב, ושניהם עומדים על הבמה, כל זה אבא מספר מול תאי הגז, מול המשרפות במיידנק, שניהם עולים, נראו כמו מוזלמנים, כמו שנראו יהודים אחרי ששרדו, עולים שניהם, הקהל מקבל אותם בהתחלה במחיאות כפיים, ואחר כך דממה, וכולם מסתכלים עליהם, הם מסתכלים על כולם, כולם מסתכלים עליהם, והם מסתכלים על כולם, והם לא מצליחים להוציא מילה מהפה, עד שהם אומרים בסך הכל, מרזיינינדו, אנחנו כאן. ושתי המילים הללו, הם וכל הקהל כולו, מתחיל לבכות, נסתיימה הופעה, כולם בבכי יוצאים. אמר אבא, שם מול התא, בתא הגזים שם במיידנק, אנחנו פה. זו התשובה שלי. אנחנו רואים פה אפר, אנחנו רואים פה עבר, אנחנו רואים עבר איום ונורא. אבל אני עומד פה עם הילדים שלי, הם כבר לא. שבת רעים.
צ'יץ', אתה גונב רב מנתניה ומביא אותו לתל אביב? נו מה, אתה לא מתבייש? אני א' לא גונב, אבל אני מעריץ גדול של הרב לאו, עוד לא מהערב אלא שנים רבות. זה סיפור ארוך, תכף אספר אותו. ובזמנו כשהרב עזב את תל אביב והלך להיות הרב של נתניה, אמרתי לו, כבול הכבוד הרב לאו, למה אתה עוזב את תל אביב? הוא אמר, צ'יץ', תן לי להיות בנתניה. עכשיו, כשאנחנו היינו צריכים למצוא רב ראשי לתל אביב, אמרתי, רבותיי, בשבילי יש אחד, הרב לאו. וכראש עיר, תמיד אתם יודעים, צריך להתייעץ עם מועצת העיר, ואצלי כל ההחלטות, אני דמוקרט גדול, כל ההחלטות הן פה... צ'יץ' יודע להתייעץ, אבל הוא מחליט. מה? כל ההחלטות הן פה אחד. אמרתי, זהו. ואז בא הרב לאו. עכשיו, כמה דברים על הרב לאו. בין יתר הדברים שאני משוגע להם, שגדלתי, שהיה הנושא של חסידי אומות העולם. הייתה נדמה לי איזו כתבה באחת התוכניות של הרדיו, על הנושא של איך אנחנו במדינת ישראל כיהודים מתייחסים אל חסידי אומות עולם, שזאת שערוריה. נדמה לי שהיו אז, יד ושם החליט כבר על אז, על איזה 29,000 חסידי אומות עולם, אנשים שהם לא יהודים, שהשליחו את חייהם מנגד כדי להציל יהודים, וסיכנו את חייהם, את חיי המשפחות שלהם, כי היו אותם למוות בשואה, הגרמנים, הרוצחים האלה וכדומה. מתברר, אני כבר לא זוכר באיזה הקשר, הייתי בחוץ לארץ ואני חושב ששמעתי על הכתבה הזאת שהייתה, ואני מצלצל לעוזר שלי מניו יורק ואומר לו, תשמע, אני חוזר ביום שני, היום יום שישי, אני מבקש שתתקשר ליד ושם כדי לבדוק כמה חסידי אומות עולם גרים בתל אביב. אני חוזר ביום רביעי, וזהו. בקיצור, אני בא ביום רביעי, ומתברר שגרים בתל אביב, יפו, אז, נדמה לי, 6 משפחות של חסידי אומות עולם. בקיצור, אני אומר לו, תשמע, היום יום שני, לא, אני מראש הודעתי לו, שאני חוזר ביום שני לפנות ערב, ביום שלישי בבוקר, הדבר הראשון שאנחנו עושים, הולכים לבקר את משפחות חסידי אומות עולם. ואמרת לו, תביא לי 2 עוזרים שלי, היה אז פיני אליו, זיכרונו לברכה, שהיה מנכ״ל העירייה, ואנחנו הולכים למשפחה הראשונה, עד היום אני זוכר את זה, אני מדבר על שנת, אני חושב, 1982. ברחוב עין חרוד 4, על יד כיכר דיזינגוף, אומרים לי, יש שם משפחה. אנחנו באים בבוקר ב9, בית תל אביבי כזה טיפוסי, מה שנקרא מצ'וקמק בלשון הנוער, בלי צבע, בלי צורה, 4 קומות, עם כל מיני זעזועים בבטון, וכמובן שאין מעלית ואין כלום, אנחנו עולים למעלה, לקומה הרביעית, ושתי הקומות האחרונות אי אפשר בכלל ללכת בצורה נורמלית, אלא צריך ללכת כך, כי הכל צר מאוד. באים, אין כמובן פעמון, אין כלום, אני דופק בדלת, והנה פותחים זוג, משפחת יוסלביץ', שאני זוכר את שמם עד היום. ואנחנו נכנסים פנימה, ויש רעש נוראי, ואני אומר, סליחה, מה זה הרעש הזה? כן, 1982. אז אומרים, תשמע, זה פעם ראשונה שראש עיר בא לבקר אותנו, אז אנחנו רוצים לכבד אותך במשהו, לשתות תה או קפה או משהו כזה. אמרתי, כן, בשביל מה הרעש? אומרים, צריך לחמם מים. אמרתי, אז מה זה? מסברה שהם מחממים מים ב-1982 בפרימוס. נורא. אין להם בריהות, אין מיטות, הם ישנים על מיטות של הסוכנות. בקיצור, אני יורד ומבקר בכל המשפחות האחרות, ודבר ראשון, לסכן, לקחת ולרכוש דירות אנושיות לאותם חסידי אומות עולם שהצילו יהודים
אחד הציל 24 יהודים, אחד 32 וכדומה. ואתם יודעים שהייתי מאוד רגיש לנושא תקציבים, כן? אצלי, אם לא עברו על התקציב, אז זה היה מינוס גדול. ורכשנו להם דירות יפות, מכובדות, עם מעליות בקומה 10, 11, 9 וכדומה. בקיצור, והתחלנו לטפל בחסידי אומות עולם, ואז התחילו לבוא אלינו מכל הארץ, היו עוד נדמה לי 120 חסידי אומות עולם במדינת ישראל, והתחילו לבוא לתל אביב, כי הם שמעו שכאן מקבלים טיפול מיוחד. אבל, רגע, רגע, אבל אני מגיע לרב לאו, רבותיי. כאן הנקודה החשובה. אם אינני טועה, ואם אני טועה, הרב, תקן אותי, בבקשה, ב-1985, הרב לאו, כמובן, כפי שאמרתי לכם קודם, הוא נבחר להיות הרב הראשי של עירנו, תל אביב יפו. ב-1989 נפטר חסיד אומות עולם. אני מבקש כראש עיר לבוא ללוויה שלו. ואני שואל, איפה קוברים אותו? אומרים לי, בבית הקברות הקתולי ביפו, שזה מקום לא מכובד מבחינת ההחזקה שלו וכדומה. אמרתי, אני לא מבין, מדוע לא קוברים אותו בבית קברות אנושי, בבית קברות יהודי? להציל יהודים הוא טוב, אבל להיקבר בקבר ישראל הוא לא טוב? אני לא מוכן להשתייך לעם היהודי כיהודי, אם אנחנו ככה נוהגים באנשים שחרפו את נפשם כדי להציל יהודים. אני מבקש פגישה עם הרב לאו, מסביר לו את גישתי ואומר לו, הרב, אני מבקש ממך למצוא לנו פתרון כדי שנביא אותו לקבר ישראל. כי גם אשתו, שהיא יהודיה, גם כן תיקבר על ידו. בקיצור, הרב אומר, טוב, צ'יץ', תן לי זמן לחשוב, זה עסק לא פשוט, מסובך ומורכב. עוברים, נדמה לי, 3 ימים. השעה היא 11:30 בלילה. טלפון בביתי, הרב לאו, אומר לו, אדוני ראש העיר, הוא אומר לצ'יץ', ראיתי כמה שהנושא הזה חשוב לך, יש לי פתרון חיובי. אמרתי, כן, יוצא מן הכלל, מה הפתרון? הוא אומר, תראה, מצאתי במסכת סנהדרין, בתלמוד, את רבי יהושע בן חנניה, שהחליט שחסידי אומות עולם, יש להם חלק בעולם הבא. לכן, זה מתיר לנו להביא אותם לקבר ישראל. ואז מיד, אני מחליט תוך איזה יומיים בקריית שאול, בחלקה הכי יפה. אני מבקש מכבוד הרב לא לקלקל סיפור טוב עם עובדות. לא, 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 יוסי. לא, אני, העובדות יוסי, הן נכונות. יוסי, לא. תסלח לי. יוסי, עם כל הכבוד לא, לך, לא. אני סומך על הרב לאו, והרב לאו יגיד את כל האמת. ואם אני אומר דברים לא נכונים, זה לא מפני שאני שקרן, אלא פשוט הזיכרון הלך. אז הרב, אתה תתקן אותי. בקיצור, ומחליטים בקריית שאול לקבור שם בחלק הכי יפה של קריית שאול עד היום. תראו, יש שם חלק יותר ניסה, קצת יותר גבוה, זה החלק של חסידי אומות עולם. ומכל הארץ התחילו לבוא וביקשו להיקבר שם כחסידי אומות עולם עד היום. ומה שמעניין, מי שמנהל את טקס הקבועה זה אנשי חברת קדישה. וזה מעמד בלתי רגיל, כל כך מרגש, כל כך אנושי, לראות איך חסידי אומות עולם, ואם זה היא, אז זה בעלה היהודי, או אם זה הוא, אז אשתו היהודיה, באים שם לקבר ישראל עד היום, בזכותו הבלעדית, רק של הרב לאו. ואני לא בטוח שהיינו מוצאים עוד רב, רבותיי, במדינת ישראל ובכלל בעולם היהודי, שהיה לוקח על עצמו אחריות כזאת, תבונה כזאת, גישה אנושית כזאת, כמו הרב לאו. שלמה להן, שיץ. וזה עד היום, רבותיי, קיים. חסידי אומות עולם שגרים בארץ נקברים שם. עכשיו, רגע, לא גמרתי. אוקיי, אני גם לא הפסקתי אותך, שמת לב?
אני מספר כמה אפיזודות. האחרון שהפסיק את שיץ' לא קיים היום. עם הרב לאו. בין היתר, וזה עוד פעם, זה לא סיפור, זה סיפור, עובדה אמיתית. הרב לאו, מי שאתם יודעים רבותיי, הוא נואם בחסד עליון. עם תכנים נפלאים, עם רטוריקה יוצאת מהכלל. ובקיצור, יש ממי לשמוע ומה לשמוע. וכשאני הייתי ראש עיר, ופעם אחת דיברתי אחרי הרב לאו, ושמתי לב שהקהל מעניין אותו מה שאני אומר, הוא רק חושב על מה, על דבריו של הרב לאו שקדם לי. ואז הוצאתי הוראה בעירייה, שלעולם לא לתת לי לדבר אחרי הרב לאו. הקפידו על זה, הקפדה. לא משחקים עם ילדים בסרט ולא מדברים אחרי הרב לאו. ועד שלא גמרתי את תפקידי רבותיי, הקפידו על זה הקפדה בלתי רגילה. כי אני אמרתי רבותיי, כשהרב לאו גומר לדבר, לא מעניין מי מדבר ומה מדברים אחריו, רק חושבים על מה שהרב לאו אמר. וצדקתי. זאב, אתה בכל ההכתרות, יהיו אשר יהיו, של הרב ישראל לאו, אתה נמצא. כשהוא היה צריך להיות רב בנתניה, היית. רב בתל אביב, היית. כשהוא היה רב ראשי לישראל, היית. כשהוא היה בחתן פרס ישראל, היית. מה זה המעמד הזה שאתה מקווה? מה זה, מלווה מלכה? אתה, יש לך מעמד מיוחד. מלווה מלך. מלך ביופיו צריך את זה נעניך. אתה יודע שאין בשום מקום מלווה המלך, יש תמיד מלווה מלכה במקרה הזה. אבל הנה, בבקשה. כן, אבל הפעם הראשונה, כשהוא הוכתר כרב ראשי לנתניה, הייתי יחד עם אבי המנוח. ואבא, שמחר ימלאו 11 שנה לפטירתו, יורצייט, התרגש מאוד. וכשהגענו לטקס ההכתרה, הושבתי בשורה הראשונה, הייתי במדים, ואבא אמר לי, זה אחד הרגעים המרגשים בחיי. אגב, אבא ואמא המנוחים תמונים ליד הרב פוגלמן ורעייתו בלה, בבית אלמין צור שלום שבקריית מוצקין. ההתרגשות שלו הייתה כפולה. קודם כל, כי הוא ראה כאילו זה בנו. כך הרגיש. ובית, הוא ואמא, כל אחד מהם, איבד בשואה 5-6 אחים ואחיות. ועל כן, הייתה ההתרגשות הזאת, גם אישית וגם ברמה הלאומית. אבל, בשביל לא לפגר יותר מדי אחרי צ'יץ', שאני מדבר אחריו, אני זוכר פרט אחד, לאחר שהסתיים הטקס, והרב ישראל לאו, עכשיו הרב הראשי של נתניה, יורד מהבמה וניגש אליי ולוחש לי, ונער קטון אינהגם. הכוונה הייתה לשר הדתות שישב למעלה על ידו בבמה. זכור לך? זאביק, נער קטון אינהגם. הכוונה הייתה לרב, לא אנקוב בשמו, אבל היה שר הדתות דאז. המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך שימן בבית המקדש במהרה בימינו חלקנו בתורתך שימן בבית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך יא בבא בבא בימינו ותן חלקנו בתורתך יא בבא בבא
שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. עידן פלוס, כוכבית 9524. כל מה שרציתם לדעת על שידור טלוויזיה דיגיטלי, בקליטה חופשית, ללא דמי מנוי.